החללית? לא. אם כך כדאי להיות הרע. העולם הזה חיבוקי מסובך. לשתות קצת רע ולרמות, לפעמים צריך להיות קצת רע. האמן לי, זה לא כיף לי, אבל אין ברירה. לפעמים צריך להיות על הכוכב. אם כך תמצוא לא רובוטריק, שבחיים יש הפתעות. ואם ירצה העזרנים, ייתנו לו טישול דמעות. העולם הזה חיבוקי מסובך. בכל זאת ננסה בטוב, לא אפשרי, ונזמין אותו לשוקו. הוא בשרי. אתה בטוח שזה הכרחי? תתאמץ להיות קצת אכזרי, תשחק קצת במוחלט. לפעמים צריך להיות קצת רע ולרמות, זה לא יפה. כל אחד לעצמו, ולפגוע בחבר ממש לא הייתה לי ברירה, ועכשיו תן את אז כנראה אין לי הוזה, אתה מודה. כן, אני הוא זה, אני הרע. אתה הרע. אני הרע. אין לי בושה. הכל אתה חושב, תפסיק להתרשם. לפעמים צריך להיות קצת, כן, צריך להיות קצת. טוב אני אהיה קצת רע.